שפרסמו איך הולך? מה? כולם שם רוסים? מאחורי הקלעים. היי. דני, מה זה? לא מצליח. לא יודע, אני יודע כל כך. מי רופא לי שבורי לב יוצא שלום ומלחמה מי יושב על כיסא דין מתכסה ברחמים מוכן וסולח מביט ו שדות שפוכים הרחק מאופק ועד סף וחרובים וזית וגלבוע ואל ארבע העמק נסף ביופי שעוד לא היה כמוהו זה לא אותו העמק זה לא אותו הבית אתם אינכם ולא תוכלו לשוב השבילים אז דירה ובשמיים עית אך החיטה צומחת שוב השבילים אז דירה ובשמיים עית אך החיטה צומחת שוב שבעים וחמש שנים, כאן, באתר השיירה. משוריין שרוף ועוד אחד. כך עומדים להם החמישה, דוממים ומספרים את הסיפור שהיה. מצבת האבנים והשמות החקוקים באבן מהווים עדות דוממת לקרב שהתרחש כאן, בחורשה. שבעים וחמש שנים, ועדיין עומדים כאן להזכיר, לספר ולהנציח את סיפור השיירה. 75 שנים בו עומדים המשוריינים ומספרים את סיפור הגבורה של הלוחמים שבעוז רוחם ובנחישותם פרצו את הדרך ליחיה מנצורה ובמותם הבטיחו את התקווה. ומליל הקרב היקש ומדם הגיבורים צמחה לה מדינה אהובה.
יצחק שדה, מי שהיה מייסד הפלמ"ח, אמר כי הגבורה אינה פסגה, היא דרך ההפלה, דרך שאין בה קפיצות. גם בה, ככל דרך, יש הסתעפויות. איתים, ההסתעפות מוליכה למטה. דרך הגבורה הצרופה, איזו המוליכה כל הזמן בכיוון אחד, אל ראש ההר. ננסה להעיר לעצמנו את הדרך, כי יש בה סכנת ירידה וטעויות. היסוד שבגבורה אינו האומץ, אלא הנכונות להקרבה עצמית. לאומץ שבגבורה יכול להגיע גם האיש המפחד, עם חזקה בו נכונות ההקרבה. הגבורה האמיתית מתגלה גם בחולין של יום יום. אנו רגילים לייחס את מושג הגבורה לצבאיות מסיבה מובנת. מהלוכם נדרשת הסכמה להקרבה מקסימלית לקורבן חיים. אכן זו הדרך היחידה. הגבורה היא קודם כל מידה מוסרית. הגבורה שהיא הקרבה אינה אכזרית ביסודה. היא אינה מתאכזרת. זוהי הצורה הנעלה ביותר של השירות. ביסודה היא אהבת הזולת. זהו בתמצית סיפור השיירה, שבראש ובראשונה נחצו לעזרת חבריהם. על אף הסכנה ברורה, עזרו הזו גבורה לפרוץ את הדרך ליחייה ולצורה. מגש הכסף, נתן אלתרמן. והארץ תשקוט, אין שמיים עודמת, תעמם לאיתה על גבולות השנים. ואומה תעמוד, קרועת לב, אך נושמת, לקבל את הנס, האחד אין שני. היא לטקס סיכון, היא תקום למול שער, ועמדה תרם יום, אותה חג ואימה. אז, מנגד, יצאו נערה ונער, ואת את יצדו הם אל מול האומה. לובשי חול וחגור, וכבדי נעליים, בנתיב יעלו הם הלוך ואחרש. לא החליפו בקדם, לא מחו עוד במים, את עקבות יום הפרח וליל קו האש. עייפים עד בלי קץ, נזירים ממרגוע, ונוטפים תללי נעורים עבריים. דום, השניים, יקשו ועמדו לבלי נוע, ואין עוד אם חיים הם או אם ירועים. אז תשאל האומה, שטופה דמע וקסם, ואמרה, מי אתם? והשניים שוקטים, יענו לה. אנחנו מגש הכסף שעליו לך ניתנה מדינת היהודים. כך אמרו ונפלו לרגלה עוטפי צל, והשאר יסופר בתולדות ישראל. אני פוסעת חרש בשבילך, אני נוגעת בעשבי הזמן, אני לומדת את כל משעוליך, חונה ליד כל מעיין. אני הולכת במסע אליך, האדמה היא קשת וצרובה, אני לאט פורחת בין צלעיך, כמו איילה תורה בערבה. אני יודעת עוד רבה הדרך, אבל אלך בעד יחלה כוחי. אתה לי ארץ אבודה לנצח, אך שורשך כבר בתוך תוכי. תן לי זמן, פושט לי יד, עד נגלה ביחד את הארץ. אני יודעת עוד רבה הדרך, אך שורשך כבר בתוך תוכי. תן לי זמן, פושט לי יד, עד נגלה ביחד את הארץ. אני יודעת עוד רבה הדרך, אך שורשך כבר בתוך תוכי. מוצאת בין מסתרי החורש פינות בן לא דרכה עוד אהבה, ובצילה נפול מוקץ חחורת, אז זאת הארץ הטובה.
אני יודעת עד ימי תאמו לא לעבוד עם כליבך אך מה יפה דרך בה השארתי את פסיעותיי שלי על אדמתך אני יודעת עוד רבה הדרך אבל אלך בעד יחלה כוחי אתה לי ארץ עבודה לנצח אך שורשך כבר בתוך תוכי תן לי זמן, פושט לי יד עד נגלה ביחד את הארץ אני יודעת עוד רבה הדרך אך שורשך כבר בתוך תוכי תן לי זמן, פושט לי יד עד נגלה ביחד את הארץ אני יודעת עוד רבה הדרך אך שורשך כבר בתוך תוכי זכרונו, חיים גורי. זכרונו, אחים יקרים. יצאנו עמכם בבוא יום ונפלנו עם ערב. כבדו הקרבות במישור והאש לכחה בערים. ואנו נפלנו בחרב. הלכנו עמכם בשורה ארוכה וקודרת. זכרונו, אחים. את ליבנו פלחה עופרת. יש צחוק ושמחה וקולות חוגגים מעברנו. ואנחנו איננו רואים. ופרחים עצובים על קברנו. זכרונו, אחים ורעים, כי נפלנו בשם החיים. אני מזמינה את גברת ימית מרקוביץ', מנהלת חטיבה עליונה בבית חינוך גליל מערבי, לשאת דברים. משפחות שכולות. מר משה דודוביץ', ראש המועצה מטה אשר. סגן ראש המועצה, מר אייל רייס. כבוד הרב, מר שלמה בן אליהו. מפקדי חטיבת קרמלי, אורחים נכבדים, צוות חינוכי ותלמידים יקרים. אנו מציינים היום 75 שנים לנפילתם של 47 לוחמי השיירה. לוחמי חטיבת קרמלי של ההגנה, אשר פרצו בגבורה את הדרך הנצורה ליחיים, ונלחמו על הזכות לחיות ביישובי הגליל המערבי. אנו מציינים היום 75 שנים לנפילתם, כאן, באתר ההנצחה לזכרם, אתר זיכרון. כי זיכרון פירושו ללכת בדרך שפלסו הנופלים מתוך תחושת שליחות, שייכות, גבורה, אומץ לב, אמונה בצדקת הדרך, כבוד ומחויבות למדינה ולמורשת העם, תוך דוגמה אישית וערבות הדדית. אלו הם אבני הדרך, וזהו משעול הזיכרון. תלמידים יקרים, אנו חיים כאן בגליל המערבי שלנו, בזכות אותם לוחמים. ראוי כי הערכים עבורם לחמו לוחמי השיירה, ואומץ הלב שגילו, ישמשו לכם דוגמה ומופת. אתם תלמידים, תמשיכו ללכת בדרך שסללו אחרים, ותסללו בוודאי גם דרכים חדשות וטובות. לצד האיומים הביטחוניים שמלווים אותנו מאז קום המדינה, לאחרונה, במיוחד בימים אלה, הולך וגובר השסע מבפנים שמאיים עלינו לא פחות. אני מבקשת מכם למצוא את המשותף והמאחד ביניכם. המשימה על ביטחון המדינה מחייבת אותנו להתעלות מעל כל המחלוקות, כי העוצמה שלנו כעם היא הביחד. האחדות שלנו ותחושת הביטחון שלנו הם אלה שישמרו עלינו ויאפשרו לנו התפתחות וצמיחה. אני סומכת עליכם ומאמינה בכם. משפחות יקרות, כולנו כאן עמכן היום מרכינים ראש, מושיטים יד חובקת חיבוק כואב וחם, ונושאים יחד תפילה כי שורת הנופלים לא תאריך עוד. אאחל לכולם בריאות ביטחון, ושהחוסן המאפיין אותנו לאורך ההיסטוריה, יתבטא גם כעת במלוא עוצמתו כבסיס להמשך צמיחתנו. אני מזמין את סגן אלוף במילואים בנימין טרופר, נציג גדוד חטיבת קרמלי, לשאת דברים. בוקר טוב לכולם.
בני משפחה, לוחמי דור תש"ח, משרתים ותלמידי תיכון יקרים. שמי בנימין טרופר, תושב ירושלים, מפקד גדוד 21 במילואים של חטיבת כרמלי כיום. בשעה זו לפני 75 שנים עשו לוחמי גדוד 21 מחטיבת כרמלי את ההכנות האחרונות ליציאת השיירה ליחיעם. מטרת השיירה הייתה לאפשר את המשך החיים של קיבוץ יחיעם אשר היה נצור במשך מספר חודשים והתקיים בקושי רב. במהלך הדרך ליחיעם הותקפה השיירה ובתום קרב ארוך וקשה נפלו 47 מהלוחמים בשיירה. במקביל לשיירה ליחיעם נלחמו על חייהן באזורים אחרים בארץ לוחמי שיירות אחרות. שיירת נבי דניאל בגוש עציון בנפלו 15 לוחמים, שיירת חולדה בדרך לירושלים בנפלו 21 לוחמים, סך הכל תוך שלושה ימים 82 לוחמים בשיירות, מחיר דמים יקר מאוד. נפילת השיירות הללו תחרט בהיסטוריה של אותם ימים כאסון שלושת השיירות. ואני רוצה לקחת אתכם רגע קהל לסיפור קטן עם מסר עצום שקורה באותם ימים. האירוע הזה קורה לא פה, הוא קורה בדרך לירושלים, אבל הוא מאפיין את הסיפור פה באותה צורה בדיוק. כשמגיעים לאסוף את חללי שיירת חולדה בדרך לירושלים, בריטים מאבטחים את אנשי ההגנה והפלמ"ח שאוספים את הגופות, ותוך כדי ניגש קצין בריטי באנגלית ופונה אל אחד המפקדים של הפלמ"ח בשטח, עמוס חורב, שיבדל לימים ארוכים, ואומר לו, אתה לא רואה שהכל אבוד, שאין לכם סיכוי, פה 21, בנבי דניאל עוד 15, ביחיעם עוד 47, זאת אומרת, הכל קורה תוך שלושה ימים, ועמוס חורב בכלל לא הכין את עצמו לסיטואציה הזאת, הוא טיפה מגמגם ואז עונה לו באנגלית עילגת, זאת רק תחילת הדרך. זה מה שהוא שולף. עכשיו, האמת שעמוס לא ידע כל כך מה הוא שלף, הוא, אתם יודעים, זה מהמותניים במקום, הוא לא הכין את עצמו לאירוע הזה, גם ככה הסיטואציה מאוד מאוד מורכבת. אבל מי שמכיר את ההיסטוריה של הקמת המדינה ומלחמת העצמאות, זאת אכן הייתה רק תחילת הדרך. האירוע שלנו פה ביחיעם, עם שני האירועים המקבילים בדרך לירושלים ולגוש עציון, בעצם מהווה את המהפך הגדול של מלחמת העצמאות, וגם את המהפך הגדול ההיסטורי של הגליל המערבי, מארבעה קיבוצים נצורים ונעריה שהיא היום עיר, ואז מושבה, שגם היא במצור, ועוד יישובים סביב נעריה במצור, בעצם מדינת ישראל מגיעה למלחמת העצמאות, לשלב המכריע שלה, פלישת צבאות ערב, בצורה שונה לחלוטין. מפקד חטיבת כרמלי באותם ימים, משה כרמל, משנה את כל ההיערכות שלו ומביא למצב שעם הקמת המדינה חיפה בידינו ודי מהר במבצע בין עמי, מבצע שמתנהל במרחב שאתם יושבים ברגע זה ממש על שמו של מפקד הגדוד שנפל פה, בעצם משחררים את כל הגליל המערבי, יוצרים רצף של התיישבות יהודית פה ומאפשרים בעצם את השחרור של כל המרחב הזה ולהגיע להקמת המדינה ולפלישת צבאות ערב כשהגליל המערבי בסיטואציה שונה לחלוטין. משפחות יקרות, אין נחמה לבן משפחה או חבר קרוב שנפלו בקרב. אך הכאב מקבל פנים אחרות כשיודעים מה המטרה שעליה נלחם ושהיא הושגה בסופו של דבר. לוחמי שיירת יחיעם ושאר הנופלים בגליל המערבי בתש"ח זיכו את כולנו לחיות ולטייל כאן בגליל המערבי דור אחרי דור במשך כבר 75 שנים והיד עודנה נטויה. גדוד 21 שאני מפקד עליו היום סיים לפני חודשיים תעסוקה מבצעית במסגרת מבצע שובר גלים, ולפני שנה עוד סיימנו עוד קו פה בגליל המערבי, ואנחנו ערוכים לכל מה שצהל ומדינת ישראל יקראו לנו. הגדוד מורכב מכל חלקי הציבור הישראלי, חילונים, דתיים, שמאלנים, ימנים, מצבי מפלגות שונות, אזורים גיאוגרפיים שונים, ושירות המילואים בצהל מהווה עבור כל משרתי הגדוד זכות, משימה חשובה וערכית ותעודת כבוד אישית, למרות כל הרעשים וכל הקשיים שיש בציבור הישראלי סביב שירות מילואים. אצלנו בגדוד אין משבר בהתייצבות, צריך לשלוח חיילים הביתה כשמגיעים. אנו נמשיך לשרת במילואים ככל שנידרש ובגאווה בכדי להגן עליכם האזרחים. המורשת של נופלי שיירת יחיעם ושל כל נופלי גדוד 21 טבועה בתוכנו ואנו לוקחים אותה איתנו לכל מקום בו אנו הולכים. תלמידים יקרים, עוד שנה, שנתיים תתגייסו לצה"ל, אתם דור העתיד של מדינת ישראל ושל צה"ל. חובה עליכם להמשיך ולהעמיק במטרה שלשמה אתם חיים במדינת ישראל, ובאותה מסגרת אתם גם תשרתו בצה"ל ואף תסכנו את חייכם. מי שלא יעמיק במטרה יתקשה מאוד לעמוד באתגרים המאוד מאוד גדולים שנכונו לו בצה"ל מול צבאות ערב שסביבנו, שעדיין מאיימים עלינו ועוד לא הבינו שאנחנו פה לעד. אתם חלק בשרשרת ארוכה ומכובדת של הגנה על העם היהודי ומדינת ישראל. זאת מחויבות גדולה, אך גם זכות מאוד מאוד גדולה להגן על המדינה. יהי זכרם של הנופלים ברוך.
אני מזמין את מר משה דודוביץ', ראש המועצה האזורית מטה אשר, לשאת דברים. בוקר טוב. משפחות שכולות, נציגי צה"ל, מורות, מורים, תלמידי בית הספר, אורחים יקרים. אנו מציינים השנה 75 שנים לקרב שיירת יחיעם. נמצאים כאן יחד בטקס השנתי כדי לזכור ולהזכיר את הנופלים, את גבורתם ואת המורשת שהותירו לנו הלוחמים האמיצים, מי שנפל ומי ששרד בקרב העקוב מדם, במערב של מעטים מול רבים בדרכם ליחיעם הנצורה. אירוע מכונן בזיכרון הקולקטיבי שלנו כאומה וכתושבים של המקום היפה הזה, הגליל המערבי. חלק מסיפור חיינו המשותף, אשר עליו מושתתים הערכים והעקרונות שלנו. העבר, ההווה והעתיד שלנו ושל משפחותינו במקום הזה. 75 שנים אחרי היום ההוא, אנו עומדים בתקופה האחרונה בפני אתגרים לא פשוטים. לנו כעם, יש לנו שסע ופילוג שמאיים על תחושת הביטחון והביחד של כל עם ישראל. ואנו עושים מאמצים גדולים להילחם על דמותו ועל דמותנו בעצם, לצד ההתעקשות על הידברות ועל פשרה. אירוע זיכרון שכזה, שמזכיר בעצם לכולנו מאין באנו ולמי אנו חייבים כל כך הרבה, בעצם מסייע בעיניי להתמתקד במשותף, במאחד, בעצם במה שחשוב. ולכן נשוב ונזכיר את אומץ ליבם, את רוח הלחימה, את הגבורה וההקרבה של לוחמי השיירה. אנו מחבקים אותם ונמשיך לעשות זאת בכל שנה ושנה, בכדי להוקיר את יקיריכם, את גיבורי השיירה, ואת חלקם בהיסטוריה של המקום הזה, של האדמה הזו, של הבית שלנו. אנו חווים זאת לכל אלה אשר שילמו בחייהם ולבני משפחותיהם ששילמו את המחיר היקר מכל. יהי זכרם של הנופלים ברוך. אני מזמינה את דורית בורל גלבוע וענת נלקן, אחייניות של החלל אמון וירטיים, זכרונו לברכה, להביא את דבר המשפחות השכולות. אנחנו, ענת ודורית, בנותיה של רותי גלבוע, שהלכה לעולמה לפני כשנה ורבע, כשהיה בן 17 שנים בלבד. עמו נולד כשהיו הוריו בקיבוץ שריד, אך כעבור שנים ספורות עזבה המשפחה הצעירה את הקיבוץ. לאה ואפריים, סבתא וסבא שלנו, יחד עם בנם הבכור עמון, היו בין מקימי קריית חיים, שם בנו את ביתם, ושם נולדו שני ילדיהם הצעירים, רותי, אמנו ודני. עמון התחנך בבית הספר לקציני ים באקו, ויחד עם רבים מבני קריית חיים לא נשאר אדיש למתחולל בארץ. על אף גילו הצעיר התגייס לחטיבת כרמלי, ויצא לפני 75 שנים, ב-27 למרץ 48, באותה שיירה אומללה. אמנו נולדה ב-17 במרץ בשנת 1940. יום הולדת שמיני היה יום ההולדת השמח האחרון, לא זכתה בבית הוריה. היא סיפרה לנו שבכל שנה מאז, עם תחילת חודש מרץ, הייתה אמא, סבתא שלנו, מתכנסת באבלה, והעצב היה ניכר בפניה. גם שמחת פורים כבר לא שרתה בבית השקט. עד ליום מותה,
של סבתנו בשנת 1985 היא לא התגברה על תחושות הכעס והתסכול על החיים הצעירים שנגדעו באיבם. אמי סיפרה על ההזכרות מדי שנה, כשהייתה ילדה ופחדה מרעש מתח העיריות הכבוד, ואנחנו, כמו גם שני אחינו הצעירים, גדלנו לשגרת טקסי ההזכרה השנתיים באתר ההנצחה ובבית הקברות בנהריה. כילדה, אני זוכרת שאבי היה מגיע לאסוף אותי מוקדם מבית הספר ונסענו להזכרה. הייתי מספרת לחבריי בכיתה על שיירת יחיעם, על גבורתם של הלוחמים הצעירים, חשתי גאווה. כשבגרתי, ובעיקר כשהפכתי בעצמי להם, חוויתי כבר תחושות אחרות. יכולתי להזדהות עם הכאב שהרגישה סבתי כששכלה את בנה בכורה. יכולתי להבין קצת יותר את משמעות האובדן הקשה מכולם. במשך השנים הקפידה אימנו לא להחמיץ אף לא טקס אחד. גם כשחלתה, היוו הטקסים האינטימיים באתר ההנצחה לשיירת יחיעם את היציאה החד שנתית שלה מהבית. אנו מחויבות בליבנו לאימנו שנמשיך לזכור, להגיע ולהשתתף בהזכרה השנתית של הדור, של הדוד שלא הכרנו ושל חבריו הרבים שנפלו בשיירה. וברוח זו, אנו מבקשות להודות לכל העוסקים במלאכה, הדואגים לארגן את הטקס המשמעותי הזה ושומרים על גחלת הזיכרון באופן מכובד ומכבד מדי שנה. זה לגמרי לא מובן מאליו. והתודות נתונות לבית הספר גליל מערבי, מחלקת התרבות מטה אשר, מועצה האזורית מטה אשר, משרד הביטחון, היחידה להנצחת החייל, חטיבת קרמלי ומפקדי וחיילי החטיבה, עמית קצינת הנפגעים. דיוקן בצבעים, נורית ליברמן, אחותו של משה מוקי שבתאי, שנפל במלחמת יום הכיפורים. האם אתה יודע, אחי, כשהלכת למלחמה, לקחת איתך את כל הצבעים, ובארון השארת לי תמונות רק בשחור לבן. בחלוף השנים דעו הצבעים בזיכרוני. ניסיתי להעלות את הצבע שהיה בעיניך, כשחיוך העיר את הפנים וסרטט עליהם קמטים, אבל אתה השארת לי תמונות רק בשחור לבן. חיפשתי את צבעיך, במדבר שם דמך, צבע באדום, את דופן הטנק ואת החול הצהוב. אך הייתה לי רק תמונה בשחור לבן. לקחתי את קופסת הצבעים, ובמכחול משכתי את דמותך על הבד. מנבחי זיכרוני, העליתי את הירוק שהיה בעיניך, ואת הזהב שנימל בטלטלי שערך. נתתי ורוד בלחיים שקפו בחיוורון המוות. והדמתי את השפתיים שקמו לנשיקה. הוספתי את חילת השמיים ואת עודם השקיעה לתמונות בשחור לבן שהשארת לי באלבום. להדלקת המשואה הקהל מתבקש לעמוד. לאמירת קדיש ואל מלא רחמים, אני מזמינה את הרב שלמה בן אליהו, רב המועצה, לשאת תפילה. שיר המעלות, אשא עיניי אל הערים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם אדוני, עושה שמיים וארץ. אל ייתן למות רגליך, אל ינום שומריך, הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני שמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני שמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. יתגדל ויתקדש שמי רבה,
ועולמה דיברה חירותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה. וחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעלם ולעולמי עלמיה, התברך והשתבח והתפאר והתרומם והתנשא, והתהדר והתעלה והתהלל, שמי דקודשה בריחו. לאלה מכל ברכתה, שירתה, תושבחתה ונחמתה, דאמירן ועלמה, ואמרו אמן. יהי שלמה רבה משמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא ברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. אל מלא רחמים שוכן במרומים, אמצה מנוחה נכונה תחת כנפי השכינה, במעלות קדושים וטהורים וגיבורים, כזוהר הרקיע מזירים לנשמות פורצי הדרך ושיירת יחיעם, שנפלו במערכות העם וחרפו נפשם למות, ובעזרת השם הביאו לתקומת האומה והמדינה. הן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור בצרור החיים את נשמותם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהא מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ונאמר אמן. אזכור. אזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא ההגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ואנשי קהילות המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר, אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל מי שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה, קדושת הרצון ומסירות הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהיו חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור דור. הקהל מתבקש לשבת. ואלה שמות הנופלים: אדלר אליהו, אונשטיין מיכאל, אורן רפאל, אסולין עמוס, אפשטיין צבי, אשר אברהם, ברנשטיין דוב, ברקו יעקב, גוזמן חיים, גוטמן יוסף, גוטפלד מיכאל, גולדמן ברוך, גולוב אליהו, גורביץ' חנניה, גורפינקל חיים, גרין ראובן, גרשון משה, דבורצקי חיים, דרורי חיים, אופמן מקס משה, וקסברג חיים, וגנר חיים, ויזל צבי, וולף מרדכי, וירטיים אמון, זית איתן, ירושלמי מרדכי, כהן, נחמן,
כרמי יעקב, לבנגרד שמעון, לוין ישראל, לוינגר אליהו, ליברמן אליהו, מולקוב מרדכי מודה, מיליקובסקי משה, מילר ישראל מאיר, מעברי אהובה, משנייבסקי יוסף, מצקביץ' דוד, מצקביץ' יוסף, נויפלד מאיר, נקריץ' גדעון, סודי לוי בנימין, סולומון מלך, סנדלר יחזקאל, פורדי אברהם, פילוסוף אברהם, פוסיקוביץ' אריה, פחטר בן עמי, פלדמן מרדכי, פלוצר משה, פרייר יהושע, פלר יצחק, קוגלר גדליהו, קופיטו שמואל, קופל אברהם, קיסילביץ' חיים, קליין יוסף, קמינסקי יצחק, קסטרו אליהו, קרונברג זאב, רוזנבליט ברטי, רוטמן שאול, שוורץ אברהם, שושני נפתלי, שטרן אהרון, שיינרמן משה, שיינרמן אליזה, שפירה אוריאל, שפירה משה, תהיה נשמתם צרורה בצרור החיים לעולמיות. חורשים ובתוך האדמה המדממת רגליי ננעצו, היכו שורשים ולרגע יכולתי לשמוע עלים מלמדים שירתם, ורציתי לעלות גבוה לפרוח איתם, הכרתי טיפותיו של הגשם נקבות בתוכי יורדות מתחתיי, והרוח קרה ונועשת הקפיאה אותי, הכבידה עליי, ולרגע יכולתי לנגוע בקצה הכאב האפור, רציתי לעלות גבוה לראות את האור, לראות את האור, אומרים השמיים כחולים מעלינו מלאים באורות, אולי יום אחד אוכל גם אני לראות, נפלתי לארץ בשקט, עצמתי עיניי, עטמתי ליבי והרגשתי איך אני מתפרקת מכל כאביי, מכל בדידותי, ולרגע יכולתי לברוח כנוצר כנפה של ציפור, והצלחתי לעלות
אותה על כנפה של ציפור והצלחתי לעלות גבוה לראות את האור לראות את האור לראות את האור לראות את האור. נושאי הזרים מתבקשים לקחת זר ולהניחו ליד האנדרטה. זר חטיבת כרמלי יניחו סגן אלוף במילואים בנימין טרופר ואלוף משנה במילואים צחי ברבר, יושב ראש עמותת כרמלי. ריבונו של עולם, אם נדבר גלויות לפעמים אין לי כוח בעולם חליות אנא מפניך אסתתר זר הנצחת החייל, משרד הביטחון, הגברת שרית רז מה אדבר חנון ורחום אין לפניך גלוי כאן יהודי שהלכו את השערה ותלוי נלחם בעצור, מועצה אזורית, מטה אשר, מר משה דודוביץ', ראש המועצה. השמחה נסתלקה ממני וגם הדעת. קולות מעבר לא חושבים לעצור, ועליו עושים חושך לחתור ושואל ומבקר. זה יד לבנים, מטה אשר, מר גידי וייס. בית חינוך, תיכון אזורי, גליל מערבי. זר, יד לבנים, נעריה, מר ישראל גליק. זר, יד לבנים, קריאת חיים, מר איתן וגנר. אני הולך וכושל, הוא הולך ומעצים. נשמה קדושה על נתיב כי שבורת כנף. אין תעידי עליי כמה הייתי נחשף. כשסודות מעבר פקדו עליי. זר, בית הספר עירוני, מקיף, קריאת חיים. אני מוסיף בחושך לחתור ושואל ומבקש איה איה זר ועד קריית חיים יניחו תלמידות תיכון קריית חיים הסתדרות העובדים הכללית ונעמת מר אשר שמואלי יושב ראש הסתדרות גליל מערבי והגברת אופרה אלקיים כהן יושבת ראש נעמת במרחב גליל מערבי בסופו של יום נפלת אל החוף האדמה רחומה אותי זר מושב בצת מר יצחק פרידמן ואז יצחק ויצחק ואספר איך בחושך הזה הייתי חוצה וכוסה שואף היקר זר, קיבוץ יחיעם, מר עידן רז ומור הלל גור Yeah.
עוזר מושב נתיב השיירה, הרב משה ניר פינטו. עוזר עיריית נהריה, מר שמעון רבן, סגן מנהל אגף פיקוח בעיריית נהריה. שער הזרים. לשירת התקווה, הקהל מתבקש לעמוד. תם הטקס.